חולצה מספר 21, מרדכי שפיגלר, חולצה מספר 10, פלא. מה שלומך? איך ידעת שאני מאוד כזה? תוריד את המסכה שנוכל לזהות באמת. שלום לכם. למה אנחנו מחפשים את הנוסטלגיה, מוטלה? כי אנשים רוצים להישאר צעירים. אז עם כל הכבוד לקורונה ואין הרבה כבוד, העובדה שעצרו את ליגת האלופות או את ליגת הכדורסל פירושה בעצם ניתוק של צרכני הספורט ממכשירי ההנשמה שלהם. אני תמיד אקח איתי את המשחק בין ארגנטינה לאנגליה, במודיאל של 86, עם יד האלוהים, כי זה באמת אחד המשחקים שנכנסו, אתה יודע, לפנתיאון של משחקי המודיאל. אחרי המסירה, לך אוכל בנדנו! אתה מבין? מה של שפיגלר? ושאר שאפשר ללמוד אותו. בימים טרופים אלה, ארכיון הספורט פורח. בכדורגל המודרני, השאיפה היא להגיע לידי שליטה מרבית בכדור. זה פשוט אוצר מטורף שעמוס במטילי זהב. הנפילה צריכה להתבצע על כפות הידיים ולא על הבטן. יש קטע אחד של מוטלה שפיגלר שיפה לי מאוד בצביר אוזן, שהוא חלק מסדרת סרטונים שהפיקו ב-70's המוקדמות, שבו הם לימדו איך מבצעים נכון סקיז של כדורגל, ובסרטון הספציפי שהעלינו גם לפנתיאון, ממש מלמדים את אומנות הנגיחה. תרגיל זה נותן הבנה בין השחקנים ומתרגל אותם למשחק צוות. ממש עשו דיגיטל. Back in the 70's, הם עשו את מה שאנחנו עושים היום. אוזן, מכדרי אוזן, עולה יותר מדי גבוה. תראו, זה עכשיו אני יוצא עם הכדור. זה אני עדיין, זה אני עדיין. אלי, שפיגל, שפיגל מקבל בכדור? זה השאר. בית השאר! שפיגלר! אני יכול להגיד לכם שאני מתרגש עכשיו עוד פעם? בעוד חודשיים יציין מוטלה שפיגלר 50 שנה לשער הכי איקוני בכדורגל הישראלי. שפיגלר! עשה את זה! יופי! איזה שער! איזה יופי של התקן שלנו! אני היום מרגיש לא כמו מוטלה ההוא, השחקן, לא. אני מרגיש כמו סבא מרדכי, פלא מסתכל, רונלדו. בגיל 75 מוטלה שומר על רוח אופטימית ומתכנן קריירה נוספת ומפתיעה. בתקופה הזו של הבידוד, של הבידוד. התחלתי לכתוב את הספר שלי, בין מלחמת העולם השנייה למלחמת העולם השלישית. אחת, שתיים. זהו. זה גביע שאני הכי אוהב פה, כי זה גביע שקיבלתי מנבחרת ישראל על כל השנים שהייתי בנבחרת. 16 שנים סך הכל עם נבחרת העתודה והנבחרת הבוגרת, בטח. נחמד זיכרונות קצת. איך אמר איינשטיין, נוסטלגיה זה לא מה שהיה פעם. יעבור זעם, דוקו ז'יקרו מתאמן נגד אריות חיפה, הילי ודן. בשאר הזמן הוא מרביץ בהם מורשת. דן, אתה יודע מה אומר את המוזיקה הזאת? היינו יושבים על הרדיו ועל הטלוויזיה רק כדי לשמוע את המנגינה הזאת. הנה אבא שלך. הנה הזכייה של הפועל ירושלים בגביע יולב. אולי הרגע השיא בקריירה שלי. אני מכיר את האוהדים פה בשמות. כיף לך לראות אירועי ספורט מעבר? בטח. רוצים לראות את הרגעים השמחים, כי הם באמת מאוד מזוקקים. לא קוראים לנו הרבה, בטח לא בספורט. אתה יודע, אני מתחבר מאוד לדברים מפעם, ואני מתחיל לאט לאט להבין שגם אני קצת מפעם. נכון, זה כאילו ממש זקן, אתה דור מיושן. אנשים בתקופה הזאת חוזרים למה שעשה להם טוב. מה עשה להם טוב? הסתבר שהכדורגל עשה הרבה יותר טוב ממה שאנחנו חושבים וזוכרים, ובכלל הספורט. בימים רגילים אורי שרצקי הוא מנכ"ל הפועל קטמון. אורי לא התכוון, אבל הוא הפך להיסטוריון בדברי הימים של הספורט הישראלי. במשך שנים הוא הוציא ארכון שם המשחק
עד שנסגר ב-2010. היום, כשהכל שומם, הוא מעלה ממנו קטעים לרשת. בקטע של הכדורגל, כשאתה מסתכל אחורה, הדברים נראים יותר טוב אפילו ממה שהם היו בלייב. שחקני יהוד עלו למגרש כקבוצה הנחותה. הגביע הזה ילך להפועל תל אביב. יהוד מובילה 1-0. גביע המדינה להפועל יהוד, בפעם הראשונה בתולדותיה. אז משחק משנות ה-70 זה היין החדש? זה היין החדש, בדיוק. בקבוקי ויסקי ושמפניה, ריקודים, והרבה הרבה שמחה, עד אור הבוקר ביהוד. אבל אולי אנחנו קצת רומנטיים, והרמה לא הייתה ממש? בסדר, אכפת לנו מהרמה. זה לא מעניין בכלל. נבחרת ישראל חוזרת הביתה. אלפים לא באו לקבל את פניה, גם לא מאות, גם לא עשרות. אני חושב שתוצאה היא לא הכי גרועה. שוב הפסד של כבוד? כן, שוב הפסד של כבוד. במדינה שלנו זה מה שיש. אנשים אוהבים את מה שקרוב אליהם בסוף הכי הרבה. אפריל 1972, ויסוקר, התעצור את מכבי? 1955, קבוצת היידוק מגיעה לארץ. משחק של נבחרת איראן נגד נבחרת ישראל. חנן כותב דוקטורט בנושא עיתונות ספורט, והוא החליט לעלות לרשת קטעי עיתונות ישנים. הנה, מישהו שלח לי תמונה מחתונה של שחקן ישראל מאיה, שהתחתן במלחמת המפרץ, מסכות אבח. וזה נראה לי נורא רלוונטי לעלות את זה עכשיו. כל אחד לוקח מהדברים האלה את הזיכרון האישי שלו, את הרגש, את הדבר הזה שמחבר אותו. זה באמת געגוע. היום, אם קבוצה שלך תסיים במקום שלישי, אתה תיקלל אותה ותיחס עליה. עוד 20 שנה, שיזכירו לך שקבוצה שלך סיימה במקום השלישי, אתה תגיד, אך, איזה עונה זאת הייתה, איזה פספות. עזבו הכל. כשנחזור בעזרת השם למגרשים, אני רוצה שנשב ביחד. שלא יהיה אלימות, שלא יהיה כללות, שלא יהיה בלגן. אוהד מכבי, אני יודע, פה היה לשבת ביחד, אוהדי ביתר למשל. שמה הכל אצל כל הבלגן הזה? שאללה, אינה על העולם. הלוואי. במלחמה של העולם נגד הקורונה, מי הולך לנצח? אבא. אבא. ככה לא בונים חומה! ננצח. אין ספק בכלל השאלה באיזה מחיר ננצח ומי המאמן. כשהעובד תקוע ועתיד לא ברור, העבר הוא מפלט מתוק. אני הולך להראות לך משהו שזה יהיה סקופ עולמי. אפשר? כן. בעוד חודשיים, 50 שנה לגול במקסיקו. הנה אני עכשיו, חודשיים לפני ה-50 שנה, הולך להפקיע את הגול הבא. תסתכל טוב. רון, אתה מצלם? תסתכל טוב. אתם רואים? אופה! איזה שער! ביגלר! איזה שער! איזה יופי של השחקן שלנו!